העובדה שמנהגנו להדליק נר נשמה לכבוד הצדיקים ולעילוי נשמתם, שנאמר נר אדוני נשמת אדם. הייתי קטן, בן 7-8. הלכתי עם אבא שלי לבית כנסת, זה בית כנסת משפחתי בנתניה, של העדה שלנו. ובין מנחה לערבית יושבים במרפסת ומדברים. ואז דוד של אבא שלי מגיע עם חבילת תמונות כזאת, של אנשים מתלבושת שאני לא מזהה אותה, ורשום, והיו עיניך רואות את מוריך. והמורים שלי לא נראו כאלה. וראיתי בעיניים של הזקנים אור. מה יש בדמויות האלה ששפכו כזה אור בבית הכנסת הזה? ואז אני מתחיל את המסע שלי לחפש, לשאול. ספרי קודש ישנים מציבים בארונות. אחת ההבנות זה לראות את הסרט סלח שבתי בעין ביקורתית. רואים אותו יורד מהמטוס, אין לך מושג מאיפה הוא בא, מה הוא עבד שם, כלום אתה לא יודע עליו. כשאדם בא מכלום, אין לו גם מה לתת. אז חלק מהמסע זה לעלות חזרה במדרגות של המטוס הזה ולפתוח את הדלת או את הצוער לעולם הזה. אז קודם כל צריך לאתר את החכמים. מי הם? וצריך שיהיה חכמים שאנחנו יודעים את מועד הפטירה שלהם, וצריך להיות חכמים שאנחנו יכולים להגיע לספרים שלהם. התחלתי לגייס צוות, צוות של אנשים צעירים שיכולים להגיע לספריות, שיכולים להגיע לספרים. הכשרנו אותם. התחלתי בלבנות דף אחד, לנסות לייצר את הקונספט. איזה ערכים יהיו שם? איזה מושגים חוזרים? שלום לך. הפרויקט הזה של החכם היומי הוא באמת מאפשר לנו להשמיע את הקול שלנו ולהראות את הזהות היהודית החשובה הזאת בתהודה הרבה יותר רחבה לכלל החברה הישראלית. הרעיון הוא לקחת מתוך ההגות והספרים של רבנים מובילים במאות השנים האחרונות מיהדות ארצות האסלאם ולחלץ מתוכם אמירות והתייחסויות לשאלות רלוונטיות בחברה הישראלית היום. הפרויקט שלנו הוא פרויקט שמנסה להתאים לכל יום בשנה חכם. בעצם כמו שיש דף יומי, יש הלכה יומית, אז למה לא לעשות גם חכם היומי? להנגיש לעם ישראל שבעצם יכירו את החכמים שלהם. אתה תקרא אחד מלוב ואחד מתוניס ואחד מתימן ואחד ממצרים ואחד ממרוקו ותראה את הריבוי הזה. למדתי על חכמים איראנים, שזאת ארץ המוצא של המשפחה שלי, שמצאתי דברי תורה שהחכמים אמרו, והם היו ממש זהים לדברים שסבא שלי וסבתא שלי לימדו אותי כשהייתי קטנה. אז הגילוי הזה ממש ריגש אותי, כי ראיתי שהדברים שלהם קשורים למסורת תורנית של מאות שנים. עמוק בלבך, עיגולים של שמחה, ואור גנוז בנשמת עמך. אני רוצה לראות שכל אדם שיש לו מחשב או טלפון חכם מקבל כל יום את החכם היומי. אני רואה בתי ספר שמקדישים את תחילת היום שלהם משהו על חכם של היום. אם כן ישלחו לי את זה וכן אני אקבל פתאום מטרה לטלפון, אני כן אקדיש לזה את הזמן וכן אקרא, כי אני חושבת שזה חשוב וזה יחבר אותי, ואני חושבת שזה ישלים לי את התמונה המלאה, זה יעזור. אם היה לי הזדמנות לדעת מנהגים או חלק מדברי חכמים של העדה התימנית, אני חושב שהייתי מנצל את זה. יש לך בשמיים כוכבים. אנחנו רואים לפעמים אור של כוכבים שמגיעים אלינו, אבל אומרים לנו, אתה יודע, כשאתה רואה את האור, הכוכב כבר מת.
אבל אתה עדיין מקבל את האור שלו. במידה מסוימת, החכמים הללו זה כמו כוכבים הללו. אולי הם הלכו לעולמם, אבל את האור שהם שלחו אלינו, אנחנו עדיין רואים אותו. אז זה בעצם החכם היומי. מסורת שאי אפשר לשכוח. שזוכרים את השמש ונוגעים באור. ובזכות הלימוד שילמדו ישראל בשמו ביום פטירתו, הקדוש ברוך הוא ישים חלקנו עמהם. ולעולם לא נבוש כי בקדוש ברוך הוא בטחנו, ועל חסדו הגדול באמת נשענו. ומה רוב טובך אשר צפנת לרעך.